שלום לכולם, היום אנחנו נעבור הדרכה על מערכת הניהול של מערכת שוהם. את המערכת הזאת אנחנו בעצם נפעיל דרך המחשב, אתם תקבלו מאיתנו שם משתמש וסיסמה ותוכלו לעבוד עם המערכת. אני בחרתי פה משתמש שנקרא טסט יוזר, אתם יכולים לראות בצד שמאל למעלה, משתמש לבדיקות לצורך ההדרכה, ואנחנו נעבור בעצם על מה האפשרויות שהמערכת הזאת נותנת לכם. אז רוב העבודה שלנו אנחנו נבצע דרך גנים, אז אני לוחץ על גנים, ופה אני אראה את כל הגנים שמקושרים אליי לשם משתמש. במידה וזה גן אחד, אז אני אראה פה אך ורק ריבוע אחד. בשביל להיכנס ולנהל את המערכת, אני בעצם לוחץ על הריבוע של הגן, ואני נכנס למסך הזה. זה בעצם המסך שמציג את הגן שלי. אני טיפה גולה למטה, אני אראה פה 5 כפתורים. הראשון זה עריכה, אוקיי? שפה אני יכול לערוך את כל פרטי הגן, אם המנהלת התחלפה, הטלפון התחלף, אני יכול גם לקבוע באיזה ימים המערכת תפעל, גן שעובד מא' עד ה' ולא רוצה שבו' ישלחו התראות, יכול לסמן, להוריד את הו' מו'. זה בגדול מבחינת העריכה. רשימת הילדים. ברשימת הילדים אני אראה את כל הילדים שמופיעים לי. עכשיו כמובן זה גן דמה, אז אנחנו נראה רק גן הדגמות, אבל במקור אמור להיות פה השם המלא של הילד. מספרי הטלפון של ההורים, לאיזה קבוצת התראה הילד שייך, ושם הקבוצה. אם אני רוצה להוסיף ילד, אוקיי, אני לוחץ בצד שמאל למעלה על אוסף ילד. אני ממלא את תעודת הזהות, תעודת הזהות מומלץ להוסיף 0, לא צריך למלא פרטים מלאים. שם מלא זה שם הילד, תאריך לידה, אם אני רוצה לקבל התראות עם הולדת מהמערכת, אז אני ממלא פה תאריך לידה. טלפונים של ההורים, הורה א' נייד, הורה ב' נייד, מייל אין באמת צורך. קבוצה, פה אני יכול לבחור לאיזה קבוצה הילד שייך, במקרה של גן ההדגמות יש רק קבוצה אחת, אבל ברוב הגנים יש מספר קבוצות, ולכן פה אני בוחר לאיזה קבוצה הילד שייך. וגנים שמפעילים מספר שעות התראה, אני יכול גם לבחור לאיזה שעה הילד יקבל פה את ההתראה בבוקר. זה מבחינת יצירת הילד עצמו. אם אני רוצה לערוך פרטים של ילד קיים, אז אני לוחץ על עריכה ומשנה לו פה את הפרטים. ילד עבר נגיד מפעוטות לתינוקיה, אני יכול לשנות לו דרך מסך עריכה. ובמחיקה אני בעצם יכול להסיר את הילד מהמערכת במידה והוא עזב את המעון. לוגים זה לא כזה נראה לי מעניין, אבל בגדול אני יכול לראות פה איך הילד סומן היום או אתמול, אם הוא סומן בטלפון או בהודעה או בשיחה, ככה אנחנו נראה בעצם איך הילד סומן במערכת. אתם תוכלו גם לייצא את הילדים, אוקיי? זאת אומרת לייצא את הרשימה הזאת לאקסל וזה ירד לכם למחשב, על ידי לחיצה למעלה בצד שמאל על ייצוא ילדים, ולעבור למסך הדוח נוכחות חודשי, על ידי לחיצה על דוח נוכחות חודשי. בגלל שזה גן הדגמות אז שוב זה לא מלא, אבל במקור זה אמור להיות מלא רוב הימים למעט שבתות. אתם תראו פה את הנוכחויות של הילדים במשך כל החודש, הגיע, מאחר, חולה, חופשה, בהתאם לצבע המערכת, כאשר כתום מייצג חולה, ירוק חופשה, אדום לא מגיע ואפור מייצג מאחר. תוכלו גם להדפיס את הדוח הזה או להוריד אותו כ-PDF ולשמור אותו, נראה לי ממש נחמד. חזרה לפרטי הגן, בעצם אני חוזר למסך של הגן עצמו. לאחר רשימת הילדים, לפני רשימת העובדים, אני רק אציין שאנחנו פה למטה בתחתית הדף, אנחנו קובעים את הקבוצות שלנו בגן. אם אני רוצה להוסיף קבוצה, אני יכול להוסיף פה, לצורך העניין אני רוצה להוסיף פעוטות. אוקיי, סידור זה בעצם אם זו הקבוצה השנייה, אז אני בוחר 2, ואני לוחץ על יצירה, ויופיעו לי הפעוטות פה. עכשיו אני יכול להכניס ילדים בתוך קבוצת הפעוטות, אני לוחץ על רשימת הילדים, נגיד עריכה, ואני מוסיף את הילד לקבוצת הפעוטות. בסדר? אני חוזר לפרטי הגן. במידה ואני רוצה לשנות את שעות ההתראה שלנו, פה אתם יכולים לראות שעות ההתראה במגן הדגמות זה 11:30, 8:48 ועוד 8:48, זה סתם, זה רנדומלי לחלוטין, אבל בדרך כלל שעות ההתראה בגן הם בין 8:30 ל-9. אם אני רוצה להוסיף שעות התראה, לוחץ על הפלוס, אם אני רוצה להסיר שעות התראה, כמובן מחיקה או לערוך. לאחר מכן, במידה ואני רוצה לשנות את שעות ההתראה לילדים, אני נכנס לרשימת הילדים, לעריכה, ומסווג ילד לשעת התראה שונה, אז הוא יקבל שעת התראה בשעה אחרת. זה מבחינת הילדים, קבוצות וקבוצות ההתראה. רשימת העובדים. ברשימת העובדים אנחנו ננהל את כל מה שקשור לשעות הנוכחות של העובדות.
אנחנו יכולים להוסיף עובד בצד שמאל למעלה על ידי לחיצה על הוסף עובד. מה שחשוב זה למלא את תעודת הזהות של העובד, שם פרטי ומשפחה ואימייל. מספר עובד בעוקץ זה רק מי שעובד עם תוכנת עוקץ, זה רלוונטי לו. שעות בסיס, זה השעה שבסוף השעה הזאת ממנה אני מתחיל את הספירה של שעות נוספות. כניסה מינימלית ויציאה מקסימלית, זה בעצם אני מגדיר פה מאיזה שעה מותר לעובד להיכנס ועד איזה שעה מותר לו לעבוד. זאת אומרת אם הוא אמור לעבוד מ7:30 ובא ב7:20, המערכת תחשיב לו 7:30. הוספנו שורה ליום שישי, כי יום שישי שעת היציאה היא בוודאי שונה, הכניסה לפעמים גם כן. שני דברים שיכולים להיות מאוד לעזור לכם בחישובים. שישי כשעות נוספות, יש עובדות שלפעמים החוזה איתם קובע שכל שישי מוגדר שעות נוספות, אז במידה והחוזה שלי עם העובד מגדיר זאת, אני מסמן שישי כשעות נוספות. וחצי שעת הפסקה, אם אני מעוניין לשלם לעובד, אם אני מעוניין שהמערכת תחשב את חצי שעת ההפסקה של העובדת והיא תציג את זה כרכיב נפרד, אז אני מסמן חצי שעת הפסקה. לאחר מכן אני צריך למלא למערכת, ופה זה לא תמיד ברור, אז אני אבהיר את זה, אני ממלא למערכת אחרי כמה שעות עבודה, המערכת תספור חצי שעת הפסקה. לצורך הדוגמה, פה אני רוצה שאחרי 8 שעות עבודה המערכת תחשב חצי שעת הפסקה. ואז אני מסמן את זה פה, וכל יום שהיא תעבוד מעל 8 שעות, אז ייכנס לה חצי שעת הפסקה לספירה. זה מבחינת הוספת עובדת. כמובן שאפשר גם לערוך פרטים לכל עובדת קיימת. להסיר עובדות לא ניתן, כאן אנחנו חייבים לשמור את השעות שלהם 7 שנים, למרות שאנחנו לא באמת מוחקים, אבל 7 שנים בוודאי שאנחנו חייבים. אז מה שכן ניתן זה ללחוץ על עריכה במידה והעובדת עזבה, ולהוריד את ה-V מפעיל. במידה ואני אעשה את זה, העובדת תהפוך ללא פעילה, לא תופיע בטאבלט, לא יהיה אפשר לסמן, היא לא תיראה גם, היא לא תופיע גם בדוחות הנוכחות שאני מוריד, ובעצם בפועל אני מגדיר אותה כעזבה. במידה ואני רוצה להחזיר עובדת, אני לוחץ על פרטים. זאת עובדת שהיא בעצם עזבה את המערכת, לוחץ על פרטים, עריכת פרטי עובד ומחזיר את ה-V לפעיל. ככה אני יכול להחזיר עובדת למערכת אם במידה והיא חזרה. אם אני רוצה לראות את השעות של העובדת, אני לוחץ על פרטים. בפרטים אני יכול לראות את כל ההחתמות שלה בחודש, אני יכול לעבור אחורה בחודשים ולראות. אני יכול לראות פה, נגיד שב-25/8 חסר יציאה, אני לוחץ על עריכה ומעדכן לעובדת, נגיד יציאה ב5. ואז משלים לה, במידה וחסר לעובדת דיווח שלם, זאת אומרת או שהיא לא החתימה גם כניסה גם יציאה, או שהיא הייתה בחופשה או מחלה, אני לוחץ בצד שמאל למעלה על הוספת דיווח לעובד. בוחר פה תאריך. משהו חשוב לגבי התאריכים, תאריך בכל סימון אני פותח טווח וסוגר טווח. מה זה אומר? זה אומר שעקרונית אני יכול למלא לעובדת מה-3 עד ה7 לחודש, נגיד מ7 עד 5, או חופשה, או מחלה, או כל דבר כזה. במידה ואני רוצה רק יום אחד, אז בעצם אני צריך להגדיר למערכת, ללחוץ פעמיים על התאריך, פעם אחת, סליחה, אני אראה את זה שוב, פעם אחת אני פותח את הטווח, ופעם שנייה סוגר את הטווח, ולכן זה מגדיר לי יום אחד בלבד, לוחץ על הפליי ומשנה אם אני רוצה חופשה, מחלה, או כל דבר כזה. סליחה, אני יצאתי מזה. או אם אני רוצה למלא לה את השעות בנוכחות. נוכחות, אז אני מגדיר פה כניסה, יציאה ולוחץ על יצירה, וזה ימלא לה את הנוכחות של אותו יום. מה עוד יש לנו פה? אם אני רוצה להגדיר לעובדות, נגיד היה לנו חג ואני רוצה להגדיר לכמה עובדות חופשה, אז אני יכול לסמן אותם פה ב-V בצד ימין, וללחוץ בצד שמאל למעלה בכחול על הוספת דיווח גורף. בוחר הוספת דיווח גורף, בוחר נגיד את התאריך, ומסמן חופשה. זה יסמן לכל העובדות שסימנתי, זה יכניס להם חופשה בתאריך שבחרתי. מה עוד? אם אני רוצה גם לשלוח דוחות, זאת אומרת אני רוצה להראות לעובדות את הדוח החודשי שלהם, אני יכול לסמן את העובדות וללחוץ בצד ימין בכפתור הירוק למעלה, שלח דוח לעובדים מסומנים, זה ישלח להם במייל את הדוח. חשוב להגדיר להם את המייל נכון כדי שישלח להם את הדוח הנכון.
הכפתור משמאל לשלח דוח לעובדים מסומנים, זה דוח נוכחות חודשי, שבו בעצם אני יכול לראות את כל הדוחות שלהם, את כל השעות. ניתן גם לערוך את השעות בדוח הזה, אני יכול לסמן את התיבה ולרשום 0700 עד בעצם 500, וככה אני ממלא להם את השעות. גם זה ניתן לעשות מפה, ניתן גם ללחוץ על עריכת פרטי עובד מפה, אני פתאום החלטתי שאני רוצה להוסיף לחצי שעת הפסקה, ואז זה יחשב לי וכולי. אני יכול גם כמובן להדפיס את הדוח או להוריד אותו כ-PDF. זה מבחינת הדוח החודשי. דוחות מכפל ועוקץ זה לגנים שעובדים, לעמותות וגנים שעובדים עם מכפל ועוקץ, זה יכול מאוד לעזור. זה בעצם מוריד את הקובץ לפי הדרישות של מכפל ועוקץ, ואז אפשר פשוט להכניס את זה לתוכנת השכר ולקבל את השכר. בצפייה בגן אני עובר למסך הטאבלט ואני רואה ממש את הטאבלט, ככה שאם אני מנהלת שיושבת במשרד במחשב ואני רוצה עכשיו לשלוח הודעת תפוצה להורים, אני יכולה ללחוץ על צפייה בגן, ללחוץ על הודעה ולשלוח להורים הודעת תפוצה. זה נראה לי מאוד מאוד נוח. זה סתם גם לראות בטאבלט מגיע, ממאחר, מחולה. יש לנו פה גם את הדוח נוכחות ילדים ועובדים שאנחנו יכולים לראות. ואני חושב שסך הכל עברנו על כל הדברים החשובים במערכת. מפה אני אוציא סרטון נפרד לאיך אנחנו בעצם מתפעלים את מערכת שוהם, ונעבור על כל הדברים במערכת עצמה.